עמק החולה, סגור מפה, סגור משם, זה העמק, הפקק, דיברנו על זה בכל מיני היבטים. רואים פה גם את תעלות הניקוז. נכון, אז בגלל זה אנחנו רוצים פה, כדי באמת רגע לסגור את הנושא הזה. אז אמרנו קודם כל, הביצה הזו נוצרת, כתוצאה מאותן מקורות ירדן, שמגיעים לפה לאזור של שדה נחמיה, הם מתכנסים בתוך הירדן, ולאט לאט המים, גם מרמת הגולן, גם מאזור צפון, מהרכס של מר ג'יון ומטולה, וגם מאזור רכס רמים שאנחנו נמצאים בו, כל המים האלה נשפכים לתוך הקערה הזאת. הקערה למעשה מתמלה במים, ומה שקורה זה שבהמשך יש פקק בזלת. אתם מכירים את גשר הפקק, הפיצוץ, הפתיחה של ה... ניקוז היה בגשר הפקק, אתם מכירים את גשר ביילי שיש שם, פקק בזלת, אמרנו רמת כורזים שסוגרת בעצם את העמק ומשאירה פה איזושהי ביצה אדירה, ביצה יפהפייה, ואולי אחת הטעויות הגדולות שנעשו פה בתקופה, בעת החדשה, כי הביצה הזו הייתה בית להרבה מאוד סוגים של בעלי חיים, אם זה נברנים ונוטריות ודגים וצפרדעים וקרפדות ואפילו וספנונים וצמחייה, שושנת מים וחבצלות מים ונופרים וגומה ו... רגע, שנייה, זה גם חשוב אבל זה פחות חשוב, אני חלמה, והגולשון שחור גחון שהתגלה ב-2011, פתאום גילו, חשבו שהוא נעלם, פתאום גלו, הוציאו בול לכבודו. הגולשון שחור גחון. איפה אתם הייתם ב-21 בינואר 2011 כשגילו אותו? כשגילו את עצמכם? והמון המון בעלי חיים, תחשבו על להקות הסכנאים והגורים ועיתי המים שהיו נוחתים פה וממשיכים בדרכם. כל מי שיסתובב פה, המקום ילך עליו קסם. כל העדויות שיש לנו למקום הזה, הן עדויות פשוט של מקום מרהיב, שהאמת שאני הייתי מת לבקר בו, וכשיצא לי מדי פעם בעולם לשוט בכל מיני אגמים כאלה שיש בהם חבצלות מים ויש בהם ככה כל הדברים, הגומה והדברים האחרים, זה פתאום מרגיש באמת קסום. אז מי שיכול קצת לדמיין את הדבר הזה, כל זה נמצא פה למטה. זה היה כל השטח הזה היה? מה השטח? השטח הוא מהאזור של שדה נחמיה, משדה נחמיה לתוך העמק, שמה שקורה פה זה שהדבר הזה הוא מאוד מאוד משתנה. הוא משתנה כיוון שהנה האגם, הנה האזור של הבריכה העיקרית, והנה האגם, הצבעים השונים מייצגים למעשה את העומק, כי כשיש חורף ויש הרבה גשם, אז הוא מתמלא, ולאט לאט הוא מתנקז ומחלחל. הדבר הזה הוא דינמי, לא כל החלקים שלו מוצפים כל הזמן, זו ביצה. וביצה זה דבר שהוא חי ונושם בהתאם לעונות השנה, בהתאם לעידוי, בהתאם לכמות המשקעים, בהתאם לשיטפונות, בהתאם להמון המון דברים. זאת אומרת שיש אזור שהוא אזור עמוק, שזה האזור של שמורה היום. האזור הזה, זה האזור העמוק של האגם, אגם ביצה, וככל שאני הולך צפונה, אני אקבל אזורים יותר רדודים. בסדר, אזורים רדודים עד כדי כך שאפשר היה ללכת בהם, לבוסס בהם בבוץ, גידלו בהם ג'מוסים, היו פה 14 כפרים של רווארנים, ולמעשה הם מתפרנסים מהביצה והם חלק מאותו הנוף האנושי. למעשה יש תוכניות לייבוש הביצה כבר בתקופת המנדט, כבר אצל הטורקים, אבל תוכניות זה דבר אחד וביצוע זה דבר אחר. אבל כשקמה המדינה, אני מזכיר לכם שקרן קיימת לישראל נשארת בלי עבודה. קרן קיימת לישראל במאסקה לפני קום המדינה, ברכישת קרקעות. פתאום יש מדינה, מה עכשיו עושים? צריך למצוא איזה פרויקט דגל, איזה משהו ככה משמעותי רציני, ואומרים, ייבוש החולה, זה פרויקט דגל, יש פה בעיה, יש פה מלאריה, יש פה ביצה, יש פה יתושים, אנחנו רוצים את הקרקעות האלה ליישב פה אנשים, לגדל פה גידולים חקלאיים. הנה, ייבוש, אגם החולה, מה שהיה בתוכניות, אנחנו עכשיו ניקח ונרים את זה ונקים את זה, לוקח כמה שנים, 6 שנים, עד שמנקזים את הביצה הזאת, תעלה מזרחית, תעלה מערבית, ניקוז של כל השטח המרכזי, ובסופו של תהליך פיצוץ של הפקק בגשר הפקק, זה לוקח כמה שנים, אבל הפרויקט הזה הוא פרויקט עצום, הייבוש של החולה הוא פרויקט דגל, והוא באמת מצליח. לצערנו, כמו שאמרתי, אבל יש תמורי עזרה. תמורי עזרה זה לא רק האנשים האלה שהולכים ואומרים אנחנו רוצים לשמור על הטבע, אלא באים לדוד בגרון ואומרים לו, תשמע, כל האדמה פה זה אדמה אורגנית, אדמה אורגנית, קוראים לזה כבול. זה לא טוב, זה לא טוב כי זה עושה שריפות וזה שוקע, וזה לא, כבול הזה הוא לא, בכל מקרה הוא לא יהיה שימושי. דוד בגרון אומר, הכבול שלנו הוא כבול ציוני.
ואכן מייבשים את הביצה. הכבול הזה עושה בעיות עד היום. האזור של העמק שוקע עד היום. בהתחלה גם בשנות ה-50 וה-60 היו הרבה מאוד שריפות ספונטניות שנוצרו כתוצאה מאותו חומר שמתייבש, אבל יש בו הרבה מאוד דלק, חומר אורגני. משתמשים היום עוד בכבול כדשן? אני לא חושב שמשתמשים בו, אבל תסתכלו על כל האזור הזה, תראו שלמעשה חוץ מכביש אחד, אין אף כביש שחוצה את המרחב הזה, בעיקר בגלל שיש פה בעיה של תשתיות. האדמה שוקעת כל הזמן, וצריך לתחזק את זה, וצריך כל הזמן לדשן ולהשאיר אותה כדי לשמר אותה במצב שהוא טוב לחקלאות. זאת אומרת, אדמת כבול היא לא אדמה אידיאלית לחקלאות. בכל מקרה, את כל המרחב הזה שאתם רואים פה, כמו שאמרתי, ייבשו, ולמעשה סביב המרחב הזה התיישבו, ואתם רואים, זה סביב המרחב, אף אחד לא יושב פה בתוך הביצה. סביב המרחב, היישובים שמשתמשים בכל השטח הזה כשטח חקלאי. Okay. שווה לבוא ולראות את הגורים עכשיו בתקופה הזו, והסכנאים כמובן, באגמון, מקסים, יש שם המון המון דברים לעשות. דרך אגב, כולם הולכים לאגמון, פעם תעשו לעצמכם ככה, זה סטייה מהדרך, לכו לשמורה. זה יפה מאוד, אני לא רוצה להגיד פחות או יותר, אבל זה מאוד מאוד מרשים. לכו לשמורה, זה סיפור אחר לגמרי. וגם שם אפשר לראות הרבה מאוד דברים יפים ומעניינים.